אנחנו עם דקלה דנינו ממן, אמו של סמל ראם מאיר בטיטו, השם ייקום דמו, ומצטרף אליה, בטח, מצטרף אליה אלי, אלי חוליו. מכירים אותו מ-The Voice, מ-X Factor, מכירים אותך. בואו נראה תכף איך החיבורים האלה מגיעים ביחד. נתחיל איתך, דקלה, ספרי קצת על בנך. ראם? ראם... ילד מקסים, הבן של אימא. קשר בינינו הוא קשר מאוד מיוחד, הוא הבן הבכור שלי. ילד מחונן, תלמיד מצטיין. הוא למד בפנימיה הצבאית 3 שנים, בבית ספר הריאלי. אנחנו גרים בנתניה, וכל שנה הוא סיים את בית הספר בהצטיינות, הוא סיים את חטיבת הביניים, אז הוא בא אליי ואל בעלי אופיר ואמר לנו שהוא רוצה ללמוד באחד מבתי הספר הטובים בארץ, בבית ספר הריאלי. אמרתי לו, ראם, איפה זה? הוא אמר לי, בחיפה. אמרתי לו, ראם, חיים שלי, איך תלמד בחיפה? אנחנו גרים בנתניה. אמר לי, אמא, אני רוצה להיכנס למסלול של הפנימיה הצבאית והבית ספר הריאלי. אמרתי לו, תקשיב, אין סיכוי, אתה מהבית שלי לא יוצא לפנימיה. כאילו, אני... מה חסר לך? מבינה מה את מתכוונת. אין מצב, אתה לא יוצא... אין מצב שאתה יוצא לפנימיה. מבחינתי, בתפיסה כאימא, ילד שיוצא לפנימיה, זה לא משהו שהייתי רוצה ש... לא מחמיא לנו. כן. אמר לי, אמא, תקשיבי, את לא מבינה, זה לא המסלול הרגיל. משם יוצאים מנהיגים, אנשים שמדווים דרך במדינה שלנו, ואני רואה את עצמי כאחד ממנהיגי מדינת ישראל. אמרתי, טוב, לא ידעתי מה לענות. אמרתי לבעלי, תקשיב, מה אנחנו עושים? הוא אמר לי, כשילד אומר לנו משפט כזה, אנחנו לא יכולים לעצור אותו. נכון. ורק התפללתי לקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, תראה לנו את הדרך הנכונה. מה אני עושה? איך אני מתמודדת עם זה? והיו שם 3 שלבים. בשלבים הראשונים הוא עבר בהצטיינות, כי הוא ילד מאוד מאוד מצטיין, ואז הוא בא אחרי השלב השני, אמר לי, אמא, יש לי בעיה. אז אמרתי לו, מה הבעיה, חיים של אמא? אמא, יש לי מבחן בכושר גופני, ואני צריך לעבור קיר, זה מכשול. אמרתי לו, אוקיי. אז אמר לי, אני לא עובר. אמרתי, תודה, הקדוש ברוך הוא, הילד לא עובר את הקיר, איזה יופי, הוא לא יתקבל. גדול. אמר לי, לא, אמא, אבל אני אעבור את הקיר. אז אני מבקש שאופיר ייקח אותי כל ערב לוינגט, ועד שאני לא עובר את הקיר, זה לא עובר. וזה חלק מהדברים שמאוד מאפיינים את ראם. היכולת שלו להציב מטרה, להגיע אליה, ובנחישות ובהתמדה מטורפת. הוא פשוט כל ערב הלך ורץ ועבר את המכשול הזה, וגם עבר את המבחן הזה. מדהים. ולאחרית הימים הוא סיים את בית ספר הריאלי בהצטיינות. הוא היה במגמת פיזיקה 5 יחידות, מתמטיקה 5 יחידות, אנגלית, צבאיות. באמת, ילד שהטביע חותם בכל מקום שהוא הגיע אליו. ואחרי 3 ימים מהיום שהוא סיים את הלימודים, הוא התגייס לקורס טייס. הוא היה 50 שנה בקורס, שכשבלב שלו כל הזמן גולני הדהד. זה משהו שכל הזמן היה קרה. כי בפנימיה יש להם שלב של סיפוחים. ובסיפוחים, המפקד שלו סיפח אותו לגולני. ואני התקשרתי למפקד, אמרתי לו, תקשיב, המפקד, איך אתה מספח את ראם לגולני? הילד 5 יחידות פיזיקה, מה אתה שם אותו בגולני? אמר לי, דקלה, תקשיבי, פעם ראשונה שאני רואה את ראם עם חיוך אמיתי, זה עכשיו, תני לו לעשות את שלו. הילד חזר מהסיפוחים בעין מטורף, אמא, תקשיבי, את לא מבינה איזה אנשים. אין דבר כזה, אין, גולני זה בלב, גולני בדם, חזר עם חולצות, עם כובעים, מורעל. אבל מבחינת הנתונים שלו היה מתאים לקורס טייס, אז הוא אמר, אמא, אני רוצה להחזיק את הסטיק, אני רוצה להחזיק את המטוס באוויר, ובואי נראה מה יהיה. הוא ידע שהסטטיסטיקה לא לטובתו בקורס טייס. למה? כולם שורדים שם, הרוב. כמעט ולא שורדים. הבנתי, אוקיי. אבל הוא החזיק 50 שנה, והוא באמת היה בקורס, נפל מהקורס, היה בסיירת גולני, נכנס לסיירת, וגם בסיירת היה עניין, כי בשלב מתקדם, שהוא כבר היה 3 שבועות לפני סיום מסלול, הוא הבין שנגמרו ההקצאות למאקים. עכשיו, הוא ילד שהתחנך 3 שנים בפנימיה הצבאית, המהות שלו זה פיקוד. הוא בא ואמר, תקשיבו, אני מבטל את כל האגו, את כל מה שמדברים על הסיירת, אני, הייעוד שלי זה לצאת למאקים, משם לצאת לקצונה. תורידו אותי לגדוד, אני יוצא להשביח גדודים. וואו. וככה היה. וואו. הגיע לגדוד 51. כשהוא הגיע לגדוד, קודם כל יאמר לזכותם שהם ידעו לאתר את היכולות שלו. הוא הגיע למקום שזה בית חם, שבאמת, הוא התקשר לו, הוא אומר, אמא, תקשיבי, זה אנשים אחד-אחד שאני מוכן למות למענם, למענם. זה מילים של ראם, אני פשוט אוהב את האנשים. והוא פרח ואהב, הוא היה כמובן מיועד לצאת למאקים, כשהמפקדים שלו
ואנשים הבכירים מגולני הגיעו, אמרו לי, תקשיבי, דקלה, את יכולה לראות מצגות של גולני, הילד אמור לצאת למק עם קצונה, זה בן אדם שבנינו עליו. ולצערי הרב, בשביעי לאוקטובר, בשבת שמחת תורה, שאני ברשותכם אומרת פה גבל עם ועדה, אני לא יכולה להגיד השבת השחורה, אני לא יכולה להגיד השבת הארורה, כי על שבת אי אפשר להגיד דבר רע. השבת הקדושה, כי בשבת הזאת מתו קדושים. הבן שלי נהרג, ראה מאיר, השם ממקום דמו. הוא היה כחלק מצוות קרמל א', יחד עם הממם האגדי שלו, אורי שני, השם ממקום דמו, זכרונו לברכה. הם נלחמו כל היום בעוז, בגבורה ובענווה. הם הרגו יחד עם הצוות עשרות מחבלים. כשנגד כל הסיכויים, בסוף הם הצליחו לחזור למוצב, שלמים ובריאים. והוא בחר לצאת. סליחה? והוא בחר לצאת שוב. אז הייתה, אז בעצם היה שלב שבו הם הגיעו והם התחמשו, ואז הוא דיבר איתי. יש שיחת טלפון אחרונה שלי עם ראם. וזה השיחת טלפון האחרונה, זה מה שהפך לשיר עם הזמר אלי חולי. יש גם קטע מהשיחה הזו, אני רוצה שרגע נשמע אותו, כי זה הקטע החשוב בכל העסק. בואו נראה את השיחה רגע, אם אפשר לראות קטע ממנה, שאת זה שמרנו. נשמר לשים את זה שנייה. את השיחה האחרונה. אם אין את זה, אז אנחנו נספר מה היה שם. הנה, תכף, בבקשה. לא, זה משהו אחר. זה חלק מהשיחה, וביחד עם תנגב את העיניים. נגב את הדמעות. אתה התכוננת כל החיים שלך למצב הזה. אתה יודע טוב מאוד איך לעבוד. אתם מסתכלים עליי, אתה כבר מוכן לזה. אומרים זה קטן עליי, אבל אני קטן לזה. כולם אני רק רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך, וכאילו, אם יקרה משהו על זה. אז אלי, פה אני מתחבר אליך, כי אתה, איך התחברת לטקסט הזה, לשיחה הזאת, ואיך קרה כל הקשר הזה? זה קרה בעצם שלפני בערך 3 חודשים, שמעתי, הבת זוג שלי היא גם זמרת, ושמעתי ממנה שיש ילדה שיש לה יום הולדת, שאח שלה נהרג בשביעי. וכמובן נגיע ונשמח אותה. והגעתי והמשפחה ראתה אותי ואמרו שהם מאוד אוהבים את המוזיקה שלי, והם היו שמחים שאני בעצם אכתוב שיר לזכרו ואנציח אותו. ואז נכנסנו ישר לאולפן, אני, אור ועידו חיון שלא נמצא פה, ופשוט ניסינו ליצוק גם את המהות שלו, את מי הוא היה, וגם את, בעצם את הציר זמן של מה שקרה שם באותה שבת, מהבוקר עד הרגעים האחרונים. והרבה מהטקסט הזה הגיע מהשיחה הזאת מאוד, שאנחנו כן. שמענו עכשיו ברקע, שזו השיחה האחרונה שלך איתו, שנותנת בו עידוד וכוח, כן. נכון? אני הבנתי שהוא גם אמר לי בשיחה, אמא, אני ממתין לפקודה הבאה, והבנתי שראם ממש אוטוטו יוצא לפקודה הבאה. ואני מכירה את ראם, אני יודעת מי הוא, אני הנקודת חולשה שלו והוא הנקודת חולשה שלי. אני עד היום מרגישה אותו. ואני לא יכולתי לשלוח אותו למשימה הבאה מתוך חשש. אני הייתי חייבת לעודד אותו, הייתי חייבת להוציא אותו למשימה הבאה מתוך חוזקה, ולהזכיר לו עד כמה הוא חזק ועד כמה הוא תותח, ועד כמה אנחנו שם איתו, ושאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, ושלא יקרה שום דבר, ושאני אוהבת אותך. נכון. היום לאחרית הימים אני מבינה שבסוף הנשמה הרי מרגישה מה עתיד לקרות איתה. והיום אני מבינה שרם הרגיש מה עתיד לקרות איתו. והוא ממש נפרד ממני. באותם רגעים אני לא הבנתי את זה. אני הייתי שם כאימא שלו, שמעודדת את הבן שלה להמשיך את הלחימה הזאת למען המדינה שלנו, למען האדמה שאנחנו דורכים עליה. אני לא ידעתי שאני שולחת אותו למשימה הבאה, ש... הוא יהרג בה. בכל מקרה, המשימה הבאה, מסתבר שהוא לא היה ממש מיועד אליה. הבנתי מהמגד שהיה אצלנו בבית,
היה איזשהו עניין, וקראו לאחד החיילים, והוא ראה שאחד החיילים מאסס, ולאורך כל היום הוא נלחם עם אורי, עם הממם שלו, הוא אמר לממם, אני יוצא איתך. פשוט יצא למשימה הבאה, ורץ ביחד עם אורי, ופצמר הגיע מכיוון עזה, וממש נחת סמוך אליהם, הם שניהם נהרגו במקום. כן. לא נשמע מאלי את השיר שהלחנתם וכתבתם, בעקבות השיחה, סיפורי מלחמות להנצחת ראם. ראם, טיטו, השם יקום דמו. השם יקום דמו, בואו נשמע אולי איזה קטע מהשיר. דקלה, אין מילים לנחם. שהשם ילחם אותך, רק משמיים אפשר, באמת. לא פשוט. אלי חול, תודה, תודה, תודה שבאת. תודה רבה. בוקר הזה. הצטרפת לזה, ובאמת, כל הכבוד לך. תודה רבה. אנחנו סיימנו. ואני יודע שאנחנו הולכים עכשיו למקום טוב יותר, כולנו. אמן. לאחדות עם ישראל. אמן, אמן. אמן.